אם עמדתי בצפירה גם כשאף אחד לא ראה, זה נחשב? יצאתי מהמיטה בדיוק לדקה, והסתכלתי במראה. לא על הרצפה, לא הכנסתי את הראש למחשבות על השואה, לא הלכתי לטקס, לא שמעתי איזה עדות. פשוט עמדתי, הסתכלתי על עצמי. חשבתי על העבודה, על הטיסה. ניסיתי להיזכר. ניסיתי להקדיש רק דקה לזכור את השואה. אבל כל מה שעלה לי זה המלחמה. איך אחרי בערך 85 שנה זה שוב קרה, איך עדיין יש שנאה, איך אני חיה בעולם הזה כיהודייה. עמדתי כדי לתת כבוד, אבל בשביל מה? אני זוכרת, כל יום אני זוכרת. אבל הם אלה שצריכים לעמוד. הם אלה שצריכים לזכור שלפני 85 שנה בדיוק אותו דבר קרה. הם אלה שצריכים טקס. כל יום לפחות פעם אחת. כי לא משנה איפה אני אגור, לא משנה לאן אני אברח, המספר עם הדיו הבלתי נראה על המצח הולך לפניי. גם אם אני אסנה את הארץ הזאת, גם אם אני לא יודע את השפה, אני עדיין יהודייה. ואני גאה. לא משנה לאן אני אלך, לא משנה כמה אני ארצה אהבה ושלום, כמה הייתי רוצה ששום דבר מזה לא היה קורה, כמה הייתי רוצה בחזרה את כל מי שכבר לא פה. אז עמדתי לדקה, הדלקתי את האור, קמתי מהמיטה וחזרתי לישון.